אחרון? תביא לאחרון, אחרון. לא נורא. יש פירורים, תביא לה. הנה יש שם, אבל היא לא רעה בלה. יש שם עוד אחד ליד הרגל שלה. מה דודה? הנה עכשיו, הנה היא מצאה, היא מצאה. אבל למה יש לה אף? אל תדאגי, תמצא. נו מלודי. לא, תסתכלי לפה, לא אליי. לא. תסתכלי. אתה רואה את זה? את הפירור הזה? אוקיי, תני את היד השנייה אבל. שנייה, יד שנייה. לימדת את היד שנייה, כי בדרך כלל היא כל פעם עשתה ראשונה. יד שנייה. כל הכבוד. כל הכבוד. אם נגיד תעשה לה ככה. לא, היא לא תעמוד על שתיים. ארצה. כי מבינה שזה לפה וזה לפה. ארצה מאוד. טוב, לא, אם תעשה לה ככה, היא תיתן היד הזאת. אבל אם היא תהיה חכמה ותהיה תתן... היא לא הכי חכמה, כי היא לא בן אדם, היא כלב. חופשי. זהו, אין אוכל יותר, אין פינוקים.